ביוון, יוון באותם הימים היא במידה רבה חלק מאיטליה. הבלקן הוא יותר מסופח לטורקיה ולארצות המזרח, ויוון הייתה יותר מסופחת לאיטליה. מה אמרנו על איטליה בסוף תקופת הראשונים? בסוף תקופת הראשונים, האיטלקים הם בעצם מקור הרי של קהילות האשכנז, אבל בסוף תקופת הראשונים הייתה איזושהי נדידה חזרה מכיוון האשכנז וצרפת לאיטליה, וכמה מהחכמים הגדולים של אותה תקופה היו איטלקים שהגיעו מצרפת או מאשכנז, כגון המעריק ויוסף קולון, וכגון מערי מינץ שהיה אשכנזי שהגיע לאיטליה, מעריק הגיע מצרפת, מערי מינץ מיהודה מינץ הגיע מגרמניה, והם היו בסוף תקופת הראשונים באיטליה. בתחילת תקופת האחרונים אנחנו רוצים איטליה כמה חכמים חשובים שצריך לדבר עליהם. אחד מהם מאוד מאוד תפוסה, הוא רבנו עובדיה מברטנורה. רבי עובדיה מברטנורה היה תלמיד של המעריק, של רבי יוסף קולון, והוא גדל באיטליה ולמד שם, ובאותו מבוגר הוא רצה להגיע לארץ ישראל, אבל הוא לא הגיע מיד, אלא עבר דרך כמה קהילות שבהם הוא ישב תקופות מסוימות. קודם כל הוא נסע לרודוס, לעיר רודוס, ששם הייתה קהילה יהודית חשובה, וישב שם. אחר כך הוא נסע לארץ ישראל, אבל דרך מצרים, וישב גם תקופה מסוימת במצרים. בסופו של דבר הגיע לארץ ישראל וסיים את חייו בירושלים. מדובר עוד לפני תקופת הרלב"ח, הרלב"ח של ירושלים אחר כך, לפניו עוד היה ברטנורה, והוא חיזק את היישוב היהודי הקטן בירושלים, ונקבר בירושלים במקום שבו היו באים להתפלל על קברו הרבה שנים. היה ידוע בירושלים בסביבות נבי סמואל, ליד קבר, מה שנקרא קבר הנביא שמואל. בכל אופן, הברטנורה כתב כידוע את הפירוש הנפוץ ביותר על המשנה, שבו הוא הצליח לעשות שילוב של פירוש המשנה לרמב״ם עם פירושים של ראשונים אחרים על מסכתות שהיו, כמו פרש משנץ על מזרעים ועל תיארות, וכמובן משלו גם כן הוסיף, כך שזה הפך להיות פירוש שימושי שנלמד במשך דורות על דורות יחד עם המשנה. אבל בנוסף לכך יש לנו פירושים של הברטנורה על הסמג, נתפסו מכתבי יד רק לאחרונה במהדורה של מכון ירושלים. זה לא הכתב יד המלא, כי זה כתבי יד של תלמידים של רבי עובדיה מברטנורה שהעתיקו מהפירוש שלו על הסמג, אבל זה לא הכל. בכל אופן, רואים שהוא דיבר פירוש על הסמג צוף. בנוסף לכך יש לנו פירוש שלו על רש"י על התורה, בשם אמר נקה, צמר נקי, שמכיל הרבה ענייני הלכה, וחלק גדול מהתורה, הוא מדבר על העניינים ההלכתיים שלו פירוש רש"י. וזה גם כן ספר חשוב בתחום של ההלכה. אז זה היה רבי עובדיה מברטנורה. בימיו היה רבי יהושע בועז. רבי יהושע בועז, מחכמי איטליה המובהקים, הוא בעצם מקורו מספרד, הוא היה בגירוש ספרד ילד,
הגיע למשפחה שלו לאיטליה והתיישב באיטליה, לא עבר הלאה, הם התיישבו באיטליה, והוא בעל החיבור של תה הגיבורים שיש לנו בצד הריף. בשלטי הגיבורים, אתם יודעים, יש מדי פעם שכתוב כותרת ריאז. ריאז זה רבי ישעיהו האחרון ז"ל, הוא רבי ישעיהו דטרני, נכדו של, של הריד, בעל תוספות ריד, שהוא היה פוסק באיטליה בסוף תקופת הראשונים, והשלטי גיבורים, מטרתו הייתה להביא שיטות ראשונים על הריף, בעיקר דברים שלא מפורשים בריף, או דברים שראשונים אחרים חולקים על הריף. אז הוא מביא באמת מהרבה ראשונים, אבל בעיקר הוא מצטט, פשוט מצטט, מביא פסקי ריאז כלשונם. כיום יש לנו את פסקי ריאז בספר בפני עצמו מלא, אז אפשר לראות שזה ממש מילה במילה, אבל עד שהדפיסו את פסקי ריאז בדור האחרון, אז המקור של תורת ריאז היה רק משלטי הגיבורים. בנוסף לכך, הוא זה שחיבר את אין משפט נר מצווה שיש לנו בצד בגמרות, שהוא מפנה לפוסקים, לרמב״ם, סמאג, טור, שולחן ערוך. ו מביא את המקורות של הפסוקים שבגמרא. ומסורת הש"ס, זה לא היה רק שלו, אבל הוא הרחיב אותה. אז כלומר, שלמעשה כל מה שיש לנו בשולי הגיליון בגמרא, זה ממנו, רבי יהושע בועז, שהיה חכם איטלקי, בתחילת תקופת הראשונים, בזמן ברטנורה. בנוסף לכך, הוא גם כתב את הסימנים למורדכי ולריף. יש בסוף הגמרא סימני הריף, סימני המורדכי, זה גם כן שלו. הוא עשה המון עבודות של מראי מקומות כאלה, בצורה מסודרת. הוא גם התחיל לכתוב חיבור גדול בשם חיקור דינים. אז החיבור הזה אמור להיות קיצור של הגמרא הלכה למעשה, על פי הרמב״ם. אבל נתפס ממנו רק על מסכת אחת, זה לא הספיק כנראה הרבה. המסכת בבטר זה נתפס לפני הרבה שנים, נדמה לי שלא לא נתפס מאז, כי זה ספר כאילו שלא לא הושלם, אז לא עסקו בו. טוב, אז זה שניים. עכשיו, קצת יותר מאוחר, והרבה, יש חכם אשכנזי שיושב באיטליה, והוא בן דורו וגם קרובו של הרמה. ושמו רבי מאיר קצנלנבויגן. קצנלנבויגן זה שם אשכנזי כבד, אבל איך שהוא מוכר, הוא מוכר בתור מהר"ם פדובה. מהר"ם פדובה. רבי מאיר קצנלנבויגן. קצנלנבויגן. והכינוי שלו זה מהר"ם פדובה. הוא היה ראש ישיבה ו מנהיג הקהילה היהודית בעיר פדובה באיטליה. הוא היה נחשב בכלל לגדול הדור באותו דור, שהוא, כפי שאמרתי, בן דורו של הרמה. הרמה גם התכתב איתו, הוא לא רק בן דורו, גם היה קרוב משפחתו של הרמה, והרמה התכתב איתו. ויש ספר תשובות שלו, פשוט מהר"ם פדובה שנתפס, ביחד עם פשוט מהר"ם מינץ. מהר"ם פדובה היה חתנו של בנו של מהר"ם מינץ. מהר"ם מינץ, אמרנו בסוף תקופת הראשונים, הוא היה חכם אשכנזי שהגיע לאיטליה, ובנו, שמו היה רבי אברהם מינץ. חתנו של רבי אברהם מינץ זה מהר"ם פדובה. עכשיו, חוץ מהתשובות שיש לנו של מהר"ם פדובה וגם חילופי מכתבים עם הרמה, הוא הגיע את, כלומר, העיר הערות על, על המהדורה, אחת המהדורות הראשונות של הרמב״ם שנתפסו בוונציה בשין יוד. נתפס הרמב״ם אחרי דפוס רומי ר"מ, שזה היה הדפוס הראשון, אז נתפס בוונציה בשין יוד עוד פעם הרמב״ם בדפוס יפה, והוא מהר"ם פדובה
עשה הגחות, הערות על הרמב״ם בדפוס הזה, שהרמה מזכיר אותם, הרמה משבח אותם, והם נמצאים בדפוסים עד היום. בדפוס הרגיל של ורשה, אתם תראו למטה הרבה פעמים הערות של מהר"ם פדובה. זה הוא המהר"ם שאנחנו מדברים עליו. כפי שאמרתי, הוא היה נחשב הפוסק באיטליה, בתקופה ההיא של, אנחנו מדברים על, על אמצע, סוף המאה ה-16. עכשיו נעבור ליוון. ביוון היה חכם חשוב מאוד בשם רבי דוד הכהן, רדח. הרדח הוא ישב בעיר ארתא ביוון, והוא היה פוסק מובהק. הוא היה ידידו של מערית היתצק, אם אתם זוכרים, מערית היתצק שעבר לסלוניקי, שהייתה בתחום טורקיה, בדרך לסלוניקי. הוא היה תקופה מסיימת על יד מקומו של הרדח. הרדח היה אולי בעיקר בעיר, באי קופו. קופו זה אי ביוון, שהוא ישב שם. אני אמרתי ארתא, אולי הוא נולד בארתא, הוא עבר לקופו. בכל אופן, המערית הדצק הכיר אותו, והיה ביניהם, הייתה ביניהם ידידות, וגם אחר כך חליפת תשובות. המיוחד ברדח זה שהתשובות שלו, שנתפסו, התפסו על ידי חתנו, לא על ידו, בחייו לא התפיס, הן ארוכות מאוד. הוא נוגע בעניין, אז הוא כותב עליו מכל הכיווני. כל תשובה נקראת אצלו בשם בית. כלומר, ככה קראו לזה כשהתפיסו. בית ראשון, בית שני, בית שלישי. כל בית זה תשובה. אבל התשובה מחולקת לחדרים. אז זה, אני סתם פותח פה, אני באופן מקרי, הבית השלישי. אני מדבר על איזה שאלה בקשר לכתיבת גט שהתעוררה, על איזה בעיה שתעוררת גט מסוים. 10 חדרים. כל חדר זה כמו תשובה ארוכה של אחד מהאחרונים האחרים. ממש בהרחבה עצומה, הוא נוגע בכל פרט ומעריך ומביא ראיות, ולא משאיר שום דבר שהוא לא נוגע בו. והרמ"א והבית יוסף מביאים אותו. גם הבית יוסף, גם הרמ"א מביאים את התשובות של הרדח ומסתמכים עליהם. יש לנו הספר הזה של התשובות, זה יצא לאחרונה, וזה צילום של הדפוס הראשון, צילום של דפוס פוסטה, וכפי שאמרתי, זה משהו מיוחד. זה מדרש חיבור. באותו הדור שלו היה בעיר ארתא ביוון, היה חכם אחר, ששמו היה רבי בנימין בן מתתיה. הוא היה תמיד חכם כמובן, וגם עסק במסחר. הוא היה אדם שהתפרנס ממסחר ועסק בתורה, והגיע לגדלות בתורה, וכתב ספר בשם בנימין זאב. לא היה בנימין, על שם הפסוק בנימין זאב יתרף, ספר של רב תשובות בנימין זאב. ובספר הזה יש ויכוחים לא מעטים עם הרדח, עם רבי דוד כהן. היה ביניהם, הם היו בני פלוגתא בצורה כזאת שכבר הגיעה לרמה של מתיחות ושל אינטור. כלומר, זה כבר לא היה ממש כמו בין שני תלמידי חכמים כרגיל, אלא זה היה, הרדח תקף אותו בצורה מאוד קשה, ונהיה מזה מחלוקת שלמה. אחר כך
היה סכסוך גם בין רבי בנימין הזה לבין מישהו בוונציה, חכמי וונציה, ושוב פעם התחילו ויכוחים מסביב לענייני הלכה, אבל זה גלש לי ויכוחים שהם כאילו הטילו דופי באותו רבי בנימין זאב זה שם הספר, זה ספר גדול, זה כרך ראשון שלו, יש שני כרכים. ולמרות זאת, הרמ"א מביא את התשובות שלו, הרמ"א סומך עליו. הרמ"א, למרות כאילו הרושם כאילו שלא קיבלו אותו, היה איזה קטרוג, האם הוא באמת ראוי להורות או משהו כזה? לא, הרמ"א מביא אותו בכמה מקומות ומסתמך על דבריו, אז כך שוודאי שהוא שייך לחכמי ישראל המקובלים. אני לא למדתי הרבה בדברים שלו ואני לא יכול להגיד שום דבר מיוחד, אבל אני רק יודע שכתב המאדיר בניהו, פרופסור בניהו, כתב ספר שלם על הספר מבוא לשו"ת בנימין זאב, שבו הוא מספר על כל תולדות ההשתלשלות, המחלוקות, ומה בדיוק היה, ומה בדיוק היו הטענות והמענות. זה היסטוריה עתיקה שכבר איננה. בכל אופן, המסקנה מכל זה היא שלפסול תלמיד חכם זה לא דבר פשוט. אז אם הרמ"א סמך עליו, גם אנחנו יכולים לסמוך עליו. יש מדי כמה דורות, יש פתאום איזה מחלוקת שהיא מתחילה מעניינים הלכתיים, ואחר כך עוברת לעניינים אידיאולוגיים, ועניינים של כל מיני תלונות וטענות, וזה מתגלגל כבר למקומות לא טובים. אז זה מה שהיה אז, במחלוקת הזאת, עם רבי בנימין, בעל בנימין זאב, ובכל זאת, בסופו של דבר, כמו שאמרנו, הספר שלו נשאר כספר בעל סמכות בהלכה. זה מזכיר קצת את המחלוקות שהיו בזמננו עם הרב גורן, זכרונו לברכה, שהיו כאלה שרצו לפסול אותו. גאון בישראל, ואם יש למישהו תלונות על כל מיני דברים, אז זה עוד לא מצדיק לפסול. אין דבר כזה לפסול תלמיד חכם, אלא אם כן הוא חלילה לא נאמן לתורה, אבל תלמיד חכם שהוא נאמן לתורה ושהוא... אז יש איזה ויכוחים, יש איזה נקודות שרוצים להתווכח או לחלוק, מותר לחלוק, אבל לא בצורה כזאת שפוסלת בן אדם. ולגביו, לגבי הבנימין, רבי בנימין, זה היה כאילו איזה מין מצב שפוסלים אותו. אבל הרמ"א לא נתן לזה להשתרש, ואדרבה, הוא מביא את דבריו, סומך עליו. טוב, אז זהו, זה לגבי אותה, אנחנו דיברנו על הדור של, בעצם זה לא דור אחד, זה כבר שניים או שלושה דורות של מגירוש ספרד עד תחילת המאה ה-17, מתחילת המאה ה-16 עד תחילת המאה ה-17, בערך 100 שנה. גירוש ספרד היה ב-1492, החכמים הראשונים שדיברנו עליהם בתחילת תקופת האחרונים זה בתחילת המאה ה-16, ועד תחילת המאה ה-17 בשלושה המרכזים, במזרח, ארץ ישראל וסביבותיה, באשכנז, והיום דיברנו על טליה ויוון. מבערך אמצע המאה ה-17 יש כבר תקופה עם אפיונים אחרים שמתחילה בערך, כפי שאמרתי, בערך באמצע המאה ה-17 למניינה. זה תקופת המחלוקת בין רבי יעקב עמדין לרבי יונתן אייבשיץ שהזכרנו אותה, הופעת החסידות, במקביל לחסידות התקופה של הגאון מווילנה, שם מתחילה בעצם איזו תקופה חדשה בעם ישראל, גם במזרח הדברים משתנים, בעיקר הכיוון שמתחיל להיווצר זה כיוון שהוא ההתחלה של בעצם של התקופה המודרנית שבה יש מוסדות של ישיבות. ישיבות בתור מקומות שהם
מאורגנים ומחזיקים לומדי תורה בצורה מאורגנת. אמנם לא כמו בישיבות בזמננו, לפני כמה דורות, עם פנימיות ודברים כאלה, אבל המוסד של ישיבה הוא בעצם מוסד כלכלי. כלומר, זה מוסד שצריך להחזיק את הלומדים גם מבחינה כלכלית. וזה לא פשוט, כי היו דורות והיו מקומות שבהם בכלל לא הייתה מציאות כזאת של להחזיק ישיבה. אנשים היו טרודים בפרנסתם, כל אחד היה צריך לדאוג לעצמו. אבל גם במזרח וגם בפולין ואשכנז התחילו להקים בצורה עירונית מוסדות, שהקהילות בעזרת אנשים עשירים יסדו אותם, וזה ההתחלה, התחלת ההתחלה של עולם הישיבות המוכר לנו. אז יש שם, זה דברים שהם נוצרים לאט לאט, זה לא דברים שהם ביום אחד הכריזו על זה וזה התחיל. אבל כפי שאנחנו נראה, בארץ ישראל הוקמו ישיבות על ידי אנשים שנרתמו לרעיון הזה של לאסוף אמצעים, משאבים, בשביל להקים ישיבה. והישיבות האלה אחר כך החזיקו מעמד במשך מאות שנים. לא, זה לא משהו. דיברנו גם לפני כן על המושג ישיבה, אבל ישיבה לפני כן זה היה בדרך כלל שיש איזה רב, שהוא מסביבו יש תלמידים, אבל זה לא דבר שהוא מאורגן וקבוע. הישיבות המסודרות הן תוצאה של איזושהי התפתחות בקהילות, שיצרו את האפשרות הזאת. כמובן שזה היה בימי הגאונים, היו ישיבות גדולות. אנחנו מדברים על מרחק זמן גדול מאוד מאז שהיו הישיבות בבבל או בארץ ישראל. אנחנו מדברים על מרחק עצוב בזמן. והמוסד של הישיבה המודרנית הוא התחיל בערך בתקופה ההיא של הניצנים שלו, התחילו בתקופה ההיא של המאה ה-17, ואנחנו נדבר בעזרת השם על אותם החכמים הבולטים, ביניהם למשל רבי יונתן אדישיץ, שיחזיק ישיבה של מאות תלמידים, וכך במזרח, ישיבת בית יעקב ובירושלים, וצריך להבין גם את התופעה הזאת, חוץ מאשר את האישים שעמדו בראשם, בעזרת השם בפעם הבאה.